בוקר טוב לכל הבאים. נעים לראות את כולם פה במפגש חברתי מקסים. נקווה שאנחנו נוכל עוד למשוך כמה זמן גם עם זה. קודם כל אנחנו רוצים לאחל שנה נעים לראות את כולם פה במפגש חברתי מקסים. נקווה שאנחנו נוכל עוד למשוך כמה זמן גם עם זה. קודם כל אנחנו רוצים לאחל שנה חדשה, שנה אזרחית חדשה לכולם. הרבה בריאות, פחות אלימות במעגל הפנימי שלנו, במעגל החיצוני מקווה. ושימי כיום איתנו עם הסיפור האישי שלו, אז אני נותנת את רשות הדיבור לשימי, ובהצלחה לכולם. שלומית, קיבלתי לשלומית 50 דקות בערך, 50 דקות. לא שומעים שמריהו. לא שומעים. די לצאת קצת להגביר. שמריהו, דיברת? קיבלתי לשלומית כי 40-50 דקות לספר לכם על מה שעבר עליי במשך 6 שנים, כמעט 5.5 שנים. של המלחמה. כמובן, אני אשתדל מאוד מאוד לקצר, ואם לא אספיק, אז פעם הבאה. פעם המפגש הבאה. אז כשהגרמנים פלשו לפולין, בראשון בספטמבר 1939, עוד לא מלאו לי 15 שנים. אני גרתי אז בוורשה ביחד עם ההורים. אנחנו לא היינו ורשאים, אפשר להגיד, לא היינו ורשאים. אף אחד מאיתנו לא נולד בוורשה. אנחנו באנו לוורשה אחרי אבא שהוא עבד בוורשה. אנחנו מוצא שלנו, נולדנו כולנו בעיירה קטנה כ-130 קילומטר מזרחית, דרומית-מזרחית מוורשה, קוץ. העיירה ששם גרו כ-5,000 תושבים, זו עיירת שדה, והיו חצי יהודים וחצי... חצי יהודים וחצי פולנים. בוורשה כשתפסה אותנו מלחמה היינו אבא ואימא, אחותי הגדולה, גדולה ממני, והיה לי עוד אח גדול שהוא גייסו אותו שבועיים לפני זה, הוא היה בחיל פרשים, ושלחו אותו ביחד עם הגדוד למערב פולין, לגבול גרמניה. הגרמנים שמיד בהתחלה, באותו יום, התחילו להפציץ את ורשה, ובעיקר הפציצו את הרובע היהודי. ובמשך חודש ימים ורשה הייתה מפצצת, פולין כבר לא הייתה קיימת, הייתה מחולקת בין ברית המועצות ובין גרמניה בהסכם ריבנטרופ-מולוטוב, וברית המועצות קיבלה את כל האזור המזרחי וגרמניה את כל יתר פולין.
וורשה פשוט לא נכנעה, כל הצבא, הממשלה ברחה דרך רומניה לצרפת ואחר כך ללונדון, ולא היה מי שיכנע בוורשה, אז הגרמנים הפציצו ואחר כך גם הפגיזו בתותחים, והיה סבל רב בוורשה באותו זמן, האוכל נגמר, המים לא היו, חשמל לא היה, וישבנו במרתפים יומם ולילה, וכשצריך היה לשאול, צריך היה ללכת לביצלה, לנהר, ירדנו עם דליים בשביל להביא מים. עשינו את זה אני כמובן, והיה לי בן דוד שהוא עבד בוורשה והוא גר אצלנו, מבוגר ממני בשלוש שנים, וביחד היינו הולכים מביאים מים, ואנשים, מה שכן היה בוורשה, היו הרבה צבא שנסוק, והיו הרבה סוסים, כי הצבא הפולני לא היה מונע, היה מונע על ידי סוסים, ובוורשה היו הרבה סוסים, ההפגזות והפצצות הרגו את הסוסים ואנשים ישפו וחתכו בשר מהסוסים בשביל לאכול משהו. כעבור חודש ימים ורשה נכנעה, מישהו תפס יוזמה והודיע, הוציא דגל לבן ואני חושב, אני לא יודע מי זה היה, וורשה נכנעה, השתרר שקט, ואז הלכנו להביא מים, הבן דוד שלי ואני, וראינו שאנשים הולכים, רצים עם סקים על הגב. שאלנו מה זה, אז אמרו, הראו לנו איפה, ואמרו שזה אורז. היו מחצנים על הוויצלה, על הנהר הגדול, היו מחצנים של מזון שהיו מביאים מחוץ לארץ, והם בספינות היו מביאים דרך הוויצלה לוורשה, וזה היה סגור במשך כל ההפצצות, בחודש ימים היה סגור. אנשים פרצו את זה ואנחנו גם כן נכנסנו פנימה, וכל אחד לקח שק אורז והבאנו הביתה. בשמחה גדולה, הלכנו שוב פעם, כבר לא הבאנו מים, הלכנו שוב פעם ואנשים רצו עם צקים נייר, צקי נייר ומשהו בתוך הצקים, שאלנו מה זה, אמרו לנו שזה קמח. אז רצנו, תפסנו כל אחד צק, הגענו הביתה, אמא רצתה לעשות בצק, והתברר שזה גבס. אז הלכנו שוב פעם ואמרו שבשדה לא רחוק משם יש תפוחי אדמה. הלכנו ושם במקום תפוחי אדמה מצאנו רימונים שהצבא התפרק, אז פירקו את הרימונים, לקחו את הייתה הרימה של נפצים והרימה של רימונים. הרימונים היו דומים לתפוחי אדמה, הרימונים הפולניים. אז אמרו שזה תפוחי אדמה. באותו יום נכנסו הגרמנים. אחרי שהשתרר השקט, נכנסו הגרמנים. הגרמנים מיד התחילו להתנכל ליהודים. קודם כל סימנו את היהודים, הוציאו הוראה שכל יהודי חייב לענות סרט רחב עם מגן דוד כחול על שרוול של יד ימין, כי הגרמנים לא הבדילו בין פולנים ויהודים, הם רצו לדעת מי זה יהודי בשביל להתנכל בו, הם תפצו, התחילו לתפוס לעבודה יהודים ברחובות, וכשלא הספיק ברחוב
אז נכנסו לבתים הסמוכים, והוציאו אותם, והכריחו אותם לעבוד עם מלכות ועם גזיזת זקנים לאנשים זקנים. ולא כל כך גזיזה, אבל גם לעתים קרובות מאוד אני ראיתי גזזו עם האור. ומי שלא יכול היה לעבוד, אנשים היו מריצים אותם עם ה... פינו את ההריסות מהחובות שהם יוכלו לעבור במצאיות במכוניות, כי ככה הם באו ברגל, אי אפשר היה לנסוע ברחובות. וזרזו את הנשים, את העובדים, הוציאו הוראה שכל היהודים חייבים למסור את כל המתכות העיקרות, זהב, כסף ונחושת. וגם פרוות, כל הבגדים שיש להם פרוות מיד צריך היה למסור. ועל כל דבר עונש מוות, אם לא, אם ימצאו אצל יהודים אחת ממה שהוא צריך למסור, אז עונש מוות זה לא משפט. והם ראו, הם מיד ארגנו יודנראט. היודנראט הוא היה גם בשבילם טוב, וגם בשביל יהודים הוא היה טוב. הם לא שיתפו פעולה, קיבלו הוראה מגרמנים, והם היו צריכים לבצע. ובשביל לבצע, הקימו אורדנטים, זה סדרנים. זה כמו משטרה, אבל בלי הכוח של המשטרה. אגף המשטרה הפולנית כולה שיתפה פעולה עם הגרמנים. מיד מההתחלה שיתפה פעולה עם הגרמנים. והתחילו מיד גם לבנות את הגטו. לבנות את הגטו, זאת אומרת, החומות של הגטו. בנו חומות גבוהות ולמעלה שמו שברי זכוכית. ועל זה עוד גרמושקות של חוטי תיל. ככה שלעבור את החומות זה היה בלתי אפשרי. זה היה בחורף, סגרו את הגטו. כשסגרו את הגטו, השתרר רב ש... ממש לא היה מה לאכול. החנויות היו סגורות עוד מקודם, ולא היה איפה לקנות, שום דבר לא היה איפה לקנות. באופן פתאומי סגרו את הגטו. לפני זה עוד אפשר היה לצאת לחנויות של לרוב הארי הפולני ולקנות משהו, וגם בגטו עוד לא היו מבריחים, המבריחים עוד לא התארגנו ולא ידעו איך להביא משהו, ככה שגם שוק שחור לא היה. אנשים מתו ברחובות כמו... קשה להגיד על אנשים כמו זבובים, אבל היו... מתו ברחובות, מתו בבית. אי אפשר היה חורף כבר, ואי אפשר היה להוביל אותם לבית כפרות. אנשים היו מוציאים בלילה, כשמתו גם ביום, את המתים לרחוב, שמים על המדרכה, מחצים עם משהו, וככה היו שופים עד שבאו מהיודנראט ועם עגלות, עם סוסים. והמיצו את כולם, הביאו לבית כפרות וקברו אותם בכפרים המוניים.
אצלנו גם כן היה רב בבית. מה שחילקו, קיבלנו גם כרטיסי מזון, אבל בכרטיסי מזון לא היה מה לקנות ולא היה איפה לקנות. אבל מה שכן היה, פעם בשבוע קיבלנו לחם. רבע קילו לחם על בן אדם, אנחנו היינו ארבע, קיבלנו לחם. הבן דוד שלי לא קיבל, רק אנחנו. לא, הבן דוד שלי כבר לא היה איתנו. לפני שזרקו את הגטו, הוא חזר לקוץ. ואמא חילקה את הלחם הזה, זה היה לחם קטן, אומנם קילו, אבל קטן, כבד, קשה, כמו חימה. ואמא חילקה לארבע חלקים, כמובן שלי ולאחותי, אנחנו קיבלנו את החלקים הגדולים יותר, וההורים את החלקים הקטנים יותר, וגמרנו את זה בו במקום, זה היה לי כל השבוע. מה שעוד הציל אותנו, זה האורץ שהבאנו, ואחר כך גם לא כל כך השתמשנו, שמנו על הבוידם, ועל הבוידם, אז הורדנו אותו, אצפנו אותו מהבוידם, וישבו אמא ואחותי, וגם אני בהתחלה, ובררנו גרגיר, כי זה היה מורף עם הפרשות של עכברים, וגם עכברים אכלו אותו, ובררנו, ואמא ככה בשלה משהו, תמיד מצהירים משהו יצא, איזשהו מרק, ופעם ביום היינו אוכלים את זה. ובינתיים התחיל שוק שחור, איך זה היה? המבריחים מצאו מקום איפה שהרוב היהודי גובל עם הרוב הפולני. הבתים גבלו אחד עם השני, ואפשר היה לפתוח שני קירות ובתוך בית של פולנים ובית של יהודים, לפתוח שני חומות, קירות, ואפשר היה להעביר מזון. זה אומנם היה יקר מאוד, כי היו הרבה שצריכים היו להוריד. לקבל עבור זה כסף, וגם המשטרה הייתה צריכה לדעת, לשתף פעולה, וזה לא היה לפי יכולתנו, כי אף אחד לא עבד מאיתנו, והכל נגמר, גם הכסף נגמר עוד קודם. ואני התחלתי לצאת לעבודה. איך לאיזה עבודה? היהודים הייתה הוראה שכל יהודי בגיל עבודה צריך לתת עבור הגרמנים שלושה ימים בשבוע. שלושה ימי עבודה. והיו אנשים שהיה להם כסף, ואני קיבלתי תשלום עבור זה והלכתי במקומם. אני עוד לא הייתי חייב לעבוד, ואבא כבר לא צריך היה לעבוד. הוא היה בן 60 ומשהו, וזה היה עד 60. ומ-18, אני כבר הייתי בן 15 ומשהו אחר בזמן הגטו, והייתי מקבל כסף עבור זה שהלכתי לעבודה במקום על הכרטיס של אנשים ששילמו לי. היו עבודות שונות, אנחנו היינו מתייצבים מוקדם בבוקר, עוד היה חושך ביודנרט, איפה שהיודנרט, היה לי חתיכה די גדולה, חצי שעה ללכת, והיו באים גרמנים עם מצאיות, והיו לוקחים אותנו לעבודה. העבודות היו שונות, היו למשל
במרכז מזון, שהמזון היה מגיע בשביל הצבא, לא בשביל האנשים, בשביל הצבא היה מגיע ברכבות, ואנחנו פירקנו את זה, והיינו מכניסים למחצנים, והיו, אחר כך היינו ממיסים על מצליות שהיו מובילים את זה לצבא. וכשהיה לנו מזל ואיזה צק היה מתפורר, אז לקחנו כמה קצת, כל אחד קצת לכיס, וכך היינו מביאים בתוך הכיסים הביתה קצת מזון אפשר היה להביא, אם הגרמנים לא חיפשו. לפעמים הם היו מחפשים את זה בהתחלה, הם הסכימו שנוציא את הכל בחזרה, אבל אחר כך מי שהיה לו, מי שתפסו, היו לוקחים אותו למקום אחר, וכבר לא ראינו אותם יותר. עבדתי, אחר כך עבדתי בשדה תעופה הפולני, שהיה פעם, והוא היה לרשות הצבא. והיינו פורקים גם כן, גם מזון וגם פחם, הרבה פחם היה מגיע בשביל להציק את התנורים לטייסים, ולפעמים החזיקו אותנו יומיים כי צריך היה לפנות את המצילות, והיינו עובדים מוציאים פחם בידיים את הגדולים, אחר כך בצוף עם עיתים על מסעיות, ואחר כך פורקים את המסעיות במגורים של החיילים ואיפה שצריך היה. קיבלנו מכות, וכמובן, כי זה היה תנוק שלהם להרביץ ליהודים. והמצב הלך ונעשה כל פעם יותר גרוע, פרץ טיפוס, מגיפת טיפוס, כל הגטו היה חולה, גם אנחנו היינו כולנו חולים, והתאוששנו, אבא לא התאושש, ולילה אחת נפטר. אני לא יודע אם זה מהטיפוס שלא התאושש או מרעב, ולא הוצאנו אותו למדרכה בחוץ. לקחנו את השכנים, עגלה קטנה עם גלגלים קטנים, ושמנו אותו על עגלה, הלכנו איתו ברגל עד לבית קברות, זה מרחק של כמה קילומטרים. כל רחוב פרנצ'ישקנסקה, ואחר כך נלפקי וגיישה, עד לפופובן, מי שהיה בפולין, עד לבית קברות היהודי, וכי את היהודים שעצפו בעגלות היו קוברים במגרש, על יד בית הקברות היה פעם מגרש כדורגל, ושם היו הכפרים ההמוניים, ואנחנו הבאנו את אבא לתוך בית הקברות, שם היו כמה כפרים מוכנים, שהיו כבר מוכנים שהכינו אותם, וקברנו שם. והגענו למסקנה שאנחנו חייבים לברוח מהגטו, כי אנחנו בקושי כבר החזקנו ממש. אני אקצר, והיה לנו, כשגרנו בקוץ, היו לנו שכנים טובים, אנחנו גרנו מחוץ לעיר, איפה שהפולנים, היהודים גרו במרכז העיר, ומסביב גרו הפולנים. היו לנו גם שדות מסביב לקוץ. הייתה משפחה שהיינו איתה מיודדים, ושם היו שני בנים. אחת למד בוורשה באוניברסיטה לפני המלחמה, והיה מתארח אצלנו.
והוא היה חבר, חבר של, חבר של האח, חבר של אחות, ואני עוד הייתי קטן, ויום אחד הוא בא, הוא הגיע בגטו אלינו הביתה. איך הוא הגיע בגטו אני לא יודע. אני רק יודע שבהמשך הזמן אני ידעתי שהוא במחתרת הפולנית. בהמשך הזמן כשהייתי בפרטיזנים אני פגשתי אותם פעם, והוא היה מפקד של פלוגה של ה... של האק, מי שיודע, זה הצבא, בתרגום חופשי, זה אק, זה הצבא הארצי. להבדיל מ-AL, שזה היה צבא העם, שזה היה שייך למפלגות השמאל, מפלגות השמאל ארגנו את זה, ואקה ארגנה הממשלה שישבה בלונדון. לא אספר את הסיפור הזה עם הממשלה, שהיא גם ארגנה צבא בברית המועצות, ואחר כך הוציאו אותם, התנגשו בראש הממשלה, שהוא הבטיח לסטלין שהצבא יילחם בברית המועצות, והתנגשו בראש הממשלה הפולנים בעצמם. זה בחוץ, בלונדון. והוציאו את הצבא, קם גנרל אנדרס, הוציאו את הצבא מברית המועצות, והם הגיעו אפילו ארצה, בדרך לאיטליה, ללחם ביחד עם בני הברית. אז הרוסים, הסובייטים הקימו צבא אחר, צבא העם, שהוא נשאר בברית המועצות. וגם פרטיזנים פולנים שהיו תחת הפיקוד של אותו צבא שבברית המועצות. אז כנראה שלא ידענו, בהתחלה לא ידענו איך הוא הגיע, והוא גם אמר לנו שלפי מה שידוע לו, אם לא נעזוב את הגטו, אז אנחנו כולנו לא נחיה. הוא הציע לנו לעזור בעזיבת הגטו. את האימא, הוא אמר לנו איפה שיש מקום שאנשים עוברים שם, כמו שבמקום כזה שהמבריחים היו מעבירים את המזון, אז גם אנשים היו יוצאים שם וגם נכנסים. הוא נכנס למקום כזה, ואם אנחנו מכרנו עוד כל מה שנשאר לנו, הרבה כבר לא היה לנו, והראשונה יצאה אימא במקום כזה, והוא לקח אותה לרכבת, והיא נסעה ברכבת מזרחה, בקוצק לא הייתה רכבת, משם הלכה ברגל והגיעה לקוצק. השני זה אני הייתי, והוא גם באותו יום הוא קבע איתי כשהוא היה עצמי. קבע איתי ש... ככה, בוורשה היו טראמים, אתם יודעים מה זה טראמים, פגשתם. וכמובן בגטו לא היו טראמים, זאת אומרת, הפסיקו את התחבורה. רק טראם אחת שנסע מהרובעים הפולניים לרובע המזרחי הפולני ולתחנת רכבת המזרחית, היה מוכרח לעבור דרך הגטו, לא הייתה לו דרך אחרת. אז בכניסה לגטו היה עולים שוטרים פולניים, היו סוגרים את הדלתות ונכנסים פנימה.
לא עומדים, זאת אומרת, על יד הדלתות ולא נותנים, מישהו תפץ על התחם, לא נתנו לו להיכנס. והוא אמר לי שביום מסוים, יום זה וזה, בשעה כזאת וכזאת, במקום זה לא רחוק היה מאיתנו, בסיבוב, השוטר שעמד ליד הדלתות ייכנס פנימה ואני צריך לקפוץ על התחם ולהיכנס. וככה זה היה. אני חיכיתי עם אחותי והיא נשארה, לא היא, רק אני הייתי צריך. הוא שילם כנראה לשוטר הזה, ואני ראיתי איך שהשוטר נכנס פנימה, קפצתי, פתחתי את הדלת, נכנסתי, ואז יצא השוטר בחזרה, סגר את הדלת ושאל מה קרה פה, מה קרה פה. אבל אני נכנסתי פנימה, התיישבתי ונדברנו שבאזור הזה, איפה שמחוץ לגטו, אני צריך להגיע לפארק, היה שם הפארק, ובספסל מסוים, להתיישב על ספסל, והוא כבר ימצא אותי. בינתיים, כשירדתי, אני ראיתי שאחת מהנוסעים מסתכל עליי, בחור צעיר, מסתכל עליי כל הזמן, לא מוריד עין, וכשירדתי, הוא ירד אחרי, בתחנה הראשונה, ירד אחרי, והתחיל ללכת אחרי. אני הגעתי, הלכתי מסביב, אז הגעתי לתחנת רכבת, נכנסתי בדלת אחת, ושם היו הרבה אנשים, יצאתי בדלת אחרת, והוא איבד אותי. חזרתי לפארק, התיישבתי, והבחור הזה הגיע עם אופניים, לקח אותי על הרמה, אתם יודעים מה זה רמה. וככה הסיע אותי 80 קילומטר. 80 קילומטר, כי אני לא יכולתי להציע אותו, אני הייתי חלש. וכן, הוא נתן לי סנדוויץ', עוד בפארק נתן לי סנדוויץ', ואחר כך לא יכולנו אפילו לעצור, כי הצבא הגרמני הלך בכיוון מזרחה. הלכו טנקים וחיילים וסוצים ועגלות ומצאיות. הם הלכו בצד ימין ואנחנו נסענו בצד שמאל על הכביש. כל הדרך מזרחה שנסענו מזרחה, הצבא הגרמני הלך על ידינו ואנחנו לפנות טרף הגענו לצומת דרכים. הוא אמר לי שהוא בכיוון אחד הוביל בכיוון לתחנת רכבת, הכיוון השני זה לקוצק, שמאלה לקוצק. היה לי עוד 40 וכמה קילומטר להגיע לקוצק, כבר היה חושך. והוא נסע, הוא אמר שהוא נוסע לקבל את אחותי ברכבת. ועצוב היה גם להיות, היה עוצר בדרכים, גם בכבישים, ואני התחלתי ללכת, היה כבר חושך, ראיתי מצד ימין היו שני בתים, מצד שמאל בית אחת, החלטתי להיכנס לבית האחת שהיה, נכנסתי, פתחתי את הדלת, אני זוכר את המקרה הזה, אני מוכרח לספר. אני נכנסתי, ישב איש אחד על יד שולחן ממול לדלת ואכל ארוחת ערב, אכל משהו, שכנראה היה ארוחת ערב, ואני שאלתי אותו, אבל לפני ששאלתי, ראיתי על השולחן, היה לחם גדול, כזה לחם כפחי גדול, שהוא פרס ממנו
כמה פרוצות והוא אכל, ואני דיברתי איתו והסתכלתי על הלחם, לא יכולתי להוריד את העיניים מהלחם. וביקשתי ממנו, כמובן שהורדתי את הסרט עוד לפני שקפצתי לתחם, והייתי בלי סרט, אבל הוא כנראה הבין מי זה, והוא לא אמר כלום, לקח סכין גדולה וחתך לי חצי מהלחם הזה, זה היה בטח איזה קילו וחצי, ולקח ספל, זה לא היה ספל, מנפח שהם יוצקים, מוצאים מים מדלי ויוצקים את זה, היו לי שתי, אני זוכר שתי אוזניים, אחת על יד השנייה, שגם ילדים יכולים להוציא את המים, לצקת מים, ומילא אותו חלב, ונתן לי את הלחם ואת החלב, והוא אמר לי שילך לסן, אבל בבוקר הוא קם לפני שהשמש זורחת, לפני שהשמש עולה. הוא קם והוא אומר, כשאני אקום, אני לא רוצה שתהיה פה כבר. לא רוצה לראות אותך. ואני לקחתי את הלחם ולקחתי את החלף הזה והלכתי לאסם ולא עצמתי עין. אני אכלתי מהלחם וכל פעם אמרתי שאני את היתר אני משאיר ולא יכולתי לרדם ואכלתי שוב וגמרתי עד שגמרתי את כל הלחם. וכשגמרתי את הלחם היה כבר, התחיל כבר ויצאתי והתחלתי, הורדתי את הנעליים כי היו לי נעליים עם צוליות מעץ, כי מכרתי את הנעליים שלי למישהו שהיה לו כסף, ואני קניתי נעליים עם צוליות עץ. וגם אי אפשר היה ללכת בנעליים כאלה, היה קשה ללכת, כי הם לא היו גמישים, זה לא אור. וגם רציתי לראות כמו כפרי, והורדתי את הנעליים והלכתי, התחלתי ללכת לקוץ, קנחתי כמה פעמים בדרך, הייתי חלש, ולפנות דרך הגעתי לקוץ. כשהגעתי לקוץ, בדיוק נכנסתי וראיתי עומדת משאית וחיילים עם יהודים על המשאית, וחיילים תופסים בבתים, בדלתות, ותופסים יהודים. הגעתי, אותי הם בכלל לא הסתכלו עליי, הייתי גם קטן וגם לא היה לי הסרט שהם הכירו את היהודים לפי הסרט הזה. והגעתי למשפחה, לדודים, דפקתי בחלון והם היו סגורים כי כל הגברים היו בבוידים בתוך מחפואים כאלה, הם סדרו להם מראש ולקחו אותי גם כן לשם ושכבתי עד הבוקר. בבוקר אמרו לי שנתנו לי לאכול ואמרו לי שאסור ליהודים זרים להיות בקוץ וגם אמא לא בקוץ. הייתה להם בת אחת שהיא התחתנה עם יהודי שהיו לו אדמות באחת הכפרים 10 קילומטר מקוץ, ואותם עוד לא גירשו. אז אמא הלכה לשמה וגם אותי קיבלו, נתנו לי בת אחת קטנה בגילי, ולקחה אותי וגם תנורידה את הנעליים וגם אני, והלכנו, עברנו נחל לא קטן, והגענו לכפר הזה, למשפחה, ושם פגשתי את אימא, והם
אמרו לי שגם אני לא יכול להיות פה וגם אמא לא. אף אחד לא ידע, אמא הייתה מוסתרת, הייתה בבית, אבל שמישהו, אם מישהו דחק, אם מישהו ראו שמישהו בא, אז הייתה מתחבאת. והם סדרו לי, הוא הלך באותו יום, וסדרו לי מקום עבודה אצל עיקר, והעיקר הזה ידע שאני יהודי, אבל בכפר לא ידעו. ואני עבדתי אצלו כל הקיץ. היה לי טוב, עבדתי, קיבלתי אוכל, רק אוכל, לא שילם לי שום דבר, ולא, אפילו לא הלכתי, אסור היה לי ללכת ליהודים, זאת אומרת לאימא, שלא ידעו שאני מתחבר עם יהודים. ובהתחלה הייתי רואה בקר, גם של העיקר וגם של השכנים. אחר כך עשיתי כל עבודות. היה לו בן בגילי ועבדנו יחד. טוב, לא אספר את הקורות שם, אני בפצח על זה. בחורף, הגיע החורף, והודיעו הגרמנים שכל היהודים מהאזור, אפילו מהכפרים, צריכים לבוא לקוץ. ואז הלכתי יחד עם אמא ועם המשפחה שהייתה, הלכנו לקוץ בשלג, בנעליים אלה שהיו לי, הייתי דורך והייתי אוסף שלג, גדל ברגל אחת, ברגל שנייה, וזה היה 10 קילומטר הליכה, בקושי הגעתי, לא יכולתי להוריד את הנעליים. ובקוצק הייתי מוכרח לעבוד, כי כל היהודים בקוצק עבדו, לא היה גטו, אבל עבדו ביערות, עבדו בכל מיני עבודות, לי סדרו מקום עבודה ביער, הייתי קם בבוקר, יוצא לים, היו שם עבודות שונות, גם במנצרה וגם בעקירת עצים וגם בטיפול בעצים, כי זה היה, היו יערות שתולים, היו בכל מיני גודל וגם היו עוקרים אותם בשביל מובילים למנצרה, ועושים לוחות, והכל בשביל הגרמנים כמובן. אני עבדתי באיסוף השרף, היינו אוספים את השרף מהעצים שמיועדים, העצים גדולים שהיו מיועדים לעקירה, ואוספים אותם בחביות, והגרמנים היו לוקחים אותם. וכעבור, זה היה בחורף, באביב התחילו לקחת יהודים לטרבלינקה. כמובן שגם ככה, פה ושמה באו פתאום גרמנים, היו גרמנים בקוץ, חיילים בקוץ, ז'נדרמריה, אס-אס, אבל היו באים מבחוץ גרמנים, מערים אחרות, והיו תופסים יהודים, פעם 200 יהודים, פעם 300 יהודים, והיו מובילים אותם מחוץ לעיר, והורגים אותם, קוברים קבר גדול והורגים אותם. לא פעם יצא לי לברוח מדבר כזה, ואז התחילו להוביל לטרבלינקה יהודים. בקוצק, אמרתי, כבר לא הייתה רכבת, אז היו מגייסים עגלות של הפולנים, עם איתם ביחד, זאת אומרת, עם נהג עגלה, גם כן, ו...
והיו מושיבים את היהודים, היהודים היו מתייצבים בכיכר העיר, והיו עולים על העגלות בלי שום דבר, מזוודה אחת, כל יהודי יכול היה לקחת מזוודה אחת, והובילו את היהודים 30 קילומטר שהייתה שם רכבת, אבל לא תמיד ישר היו מובילים אותם לטרבלינקה, כי לא תמיד הייתה רכבת פנויה. אבל שם היה איפה, שם היו בתים שכבר הוציאו את היהודים, והיו משאירים אותם שם בבתים עד שהגיע רכבת. בקוצק היו חמישה משלוחים, כי אי אפשר היה לגייס כ-2,500 אנשים רכבת, עגלות. אז היו עשו חמישה מחזורים. היודנרט סידר את המחזורים והודיע ליהודים האלה שצריכים להתייצב. המשפחה שלנו, זאת אומרת, היינו אמא ואחותי ואני, היינו במחזור החום. זה היה כבר סתיו, זה לקח כל הקיץ, כי זה חתיכת עבודה. וזה היה סתיו, אני זוכר אחרי יום כיפור, לא התפללנו, אבל זה היה יום אחרי יום כיפור. היינו אמורים להתייצב, אחותי לקחה אותי בערב ואמרה לי שלושה דברים, שאני נשאר בקוצק עוד כמה ימים ללמוד כ-20 אנשים צעירים בשביל לאסוף את כל הרהיטים של היהודים, הרהיטים שהם הגרמנים רוצים אותם לאסוף אותם בשביל לקבור את כל המתים, כל ההרוגים שיהרגו הגרמנים. ואחרי זה היא אמרה, אמורים להוציא אותנו להורג, אבל היא אמרה שאני אברח לפני זה, ואצל יש מקום שאימא תהיה שם במרתף, ועוד אחת תהיה איתי שהוא יודע שאצלם בבית המרתף הזה, ואני אברח איתו ונגיע למרתף הזה. ככה היה, התייצבנו כולנו, אני עמדתי על יד ראש יודנרט, כל העשרים האנשים האלה עמדו על יד ראש יודנרט, והגרמנים התרוצצו, ומי שלא עלה על עגלה בזמן ירו בו, וככה היו כ-20 או 30 יהודים הרוגים. אחר כך בא המפקד של הז'נדרמריה הזאת, בא, התחיל לדבר עם הראש יודנרט, הוציא אקדח והרג אותו. על ידי הוא נפל, זה היה איש מבוגר עם זקן, נפל על יד, ולקחו אותנו לעבודה. התחלנו קודם באיסוף המתים, ואחר כך קברנו אותם, זה כבר לקח את היום, ואחר כך למחרת התחלנו לאסוף את הרהיטים, וכעבור כמה ימים בא אלינו המפקד הזה, שהוא ראיתי איך שהוא הרג יהודים במו עיניי על ידי, ואמר לנו, מחר בבוקר באים מבחוץ ז'נדרמים והם יהרגו אתכם פה, מוציאים אתכם להורג. הוא אומר ככה, עוד רבע שעה אני אקח את השומר, זה היה בערב,
ומי שרוצה לברוח יכול לברוח. מי שישאר כמובן יוצא להורג מחר. ואנחנו כמובן ברחנו, היה לנו כאילו, היה לנו לאן לברוח, והלכנו, הגענו למרתף הזה, זה היה מרתף בתוך בית של יהודים שהם כבר לא היו, לקחו אותם לטרבלינקה, ולא היה אף אחד שהוא ישמור על הבית הזה, אבל המרתף היה מוצווה, ודרך מתחת למדרגה היה לוח שעם סימן מסוים ליהודים שישבו במרתף, הם פתחו את המרתף, כי הבחור הזה שהיה איתי, שאני הייתי טוב בעצם, הוא ידע את הסימן, והגענו, הכניס אותנו פנימה, קודם כל אמא התנפלה עליי מיד, לקחה אותי על ידה, ושם היו, זה היה מרתף לא גדול, לך, מלבינים מתחת לבית, וישבו שם קרוב ל-20 יהודים, בסביבות 20 יהודים ישבו. ילדים לא היו, הייתה ילדה אחת קטנה עם אבא שלה, שהוא יחזיק אותה ולא נתן לה, לא נתן לה. אם היא בכתה, אז הוא היה סותם לה את הפה. והמרתף הזה, הכינו אותו מזמן, כי לא ידעו מתי יהיה צורך, והכינו לחם, זה הכל מה שהכינו, לחם ומים. והלחם כבר היה, כשאני הגעתי, הלחם כבר היה מופש, וכבר כמעט עזל, והמים היו גם כן מופשים, כי המרתף היה לח, הכל על הקירות היה לח, וגם היו 20 יהודים בתוך מרתף כזה, ורק מהנשימות שלהם. ואני שכבתי שם על יד אמא, אכלנו שריות לחם מעופש, ורצינו לשתות, ולא היה מה לשתות. שכבתי 6 שבועות, ואני שכבתי על יד המדרכה, שמעתי אנשים עוברים במדרכה, והם חופשיים, ואנחנו שופים פה, ומה מצפה לנו? רק מוות. ואני חלמתי איך אני רוצה למות. אני רוצה לצאת וללכת לנהר שעבר את קוצק, ולטבוע, אבל לפני זה לשתות ולשתות ולשתות, ולא היה אכפת לי שאני לא אכפת. והיה שם אחת, יהודים שהוא כאילו היה המנהל של המרתף, והוא החליט שצריך לצאת, ומילא מחכה לנו מוות, צריך לצאת ולקנות לחם, קודם כל להביא מים. והפור נפל עליי, כי אני אותי לא הכירו כל כך בקוץ, כי הייתי בוורשה, ובזמן שהייתי בקוץ היה זמן לא ארוך, והיהודים אסור היה להם להגיע לאזור הפולני, רק בתוך מרכז העיר, ככה שהפולנים לא הכירו אותי. ולקחו אותי, וקצת רחצו לי מיתרת המים שהיו, מים מופשים, רחצו אותי כי הייתי במרתף מלוכלך, וגם גילחו, היו לי קצת צערות, גילחו אותי, איך גילחו? לקחו סכין, השחיזו על הלבנות שבקיר, וככה גילחו אותי. ונתנו לי קודם בהתחלה דלי, דלי אחת, והייתי צריך, בקוצק היו בעירות מים, לא היו מים בברזים, היו בעירות, בכל חוף הייתה בער, ואני יצאתי
אמרו לי איפה הבר, כי לא כל כך הכרתי את המקום. והלכתי, הגעתי לבר, זה היה הבר שמכה נמוך מעץ, עץ כבר עגולה, ועם מנלה ועם מוט כזה מעץ, שהשרשרת הייתה בשני דליים מעץ. אחת ירדה ואחת עלתה מלאה, ככה מישהו לחסוך זמן. ואני הלאתי דלי עץ מים, הוצאתי אותו, שמתי על המעקה בשביל לשפוך לתוך הדלי שלי, אבל לפני זה לא התאפקתי, הכנסתי את הראש ושתיתי, אני חושב, חצי דלי. הורדתי עוד פעם, הוצאתי את הדלי השני ומיליתי את הדלי פח שהיה איתי. זה היה לפנות טרף בשביל לא ללכת בלילה, כי בלילה כבר לא הולכים להביא מים. ולפנות טרף עוד עברו אנשים, אבל מעט אנשים. ואני, לא היה אכפת לי שאנשים עוברים ולא היה אכפת לי כלום. שתיתי ולקחתי תמיד, לקחתי דלי מים, חזרתי לתוך, כבר היה שלג. כשנכנסתי למרתף לא היה, כשהלכתי עם הדלי כבר היה שלג. בשלג היו גם עקבות, אבל היו הרבה עקבות, שם התרוצצו ילדים בתוך הבית הזה, ככה שהעקבות לא הפריעו. ראו כי טוב שהבאתי מים, שלחו אותי. טוב, אני הלכתי עוד פעם, הלכתי אחר כך לקנות לחם, ראו, למזלי הרע, מי שפיקט עלינו מטעם הפולנים, על יצוף הביתים, הוא היה בחנות הזאת של לחם. ואני לקחתי את הלחם, ראיתי שהוא יצא בדלת אחורית, לקחתי את הלחם וברחתי, והבאתי לחם אחת. ואני סיפרתי מה שהיה לי, והם אמרו שיותר אסור לי לצאת. והחלטתי, אמא דרבנה אותי שאני אלך לאחותי, והלכתי עם הבחור הזה ביחד, הבחור שאח שלו גם כן היה באיפה שאחותי, וגם לשם, לא יודע, איך לקצר, לא יודע, לא חשוב, שם ישבו בסביבות 50 יהודים בתוך מרתף, שלא היה מקום איפה להכניס יותר, בן אדם אחת לא. ואני שכבתי במקום שרק יכולתי לשכב, כי זה היה מרתף, לא מובנה מרתף, מקום אחת, וביתר המקומות זה היה בגלל סלעים, אז הבית עמד על קלונסאות, והרצפה הייתה מורמת. שכבנו שם כשבועיים, ואחר כך המנהלים של המקום, היה להם נשק. שם היה מה לאכול, הם היו מביאים אוכל, היו יוצאים בלילה, היו מביאים אוכל עם הנשק, והם פגשו שם פולני, שהם הכירו אותו, שהוא ברח מהשבי והגרמנים חיפשו אותו, והוא הסתובב ביערות, והוא היה מוכן לקבל לצרה היהודים, הכינו למקום אצל שני מקרים, ולקחו אותי ואת אחותי ועוד שתי משפחות, ואנחנו יצאנו לשם,
כעבור באותו שבוע, לקראת סוף השבוע ביום ראשון, גילו את שני המקומות, שני המרתפים הגרמנים. הוציאו את היהודים והרגו אותם. והרגו אותם ואנחנו, נודע לנו שזה ככה עיקר בא לספר לנו, ואנחנו פחדנו, הם ידעו איפה אנחנו היהודים, פחדנו שגילו איפה אנחנו, והתפזרנו כולנו, אני נשארתי, אחותי הייתה לפני זה, היא חלתה, אז הפולני הזה לקח אותה למשפחה שלו, לקח אותה לפני זה, עוד כמה ימים לפני זה, לקח אותה למשפחה, היא לא הייתה איתנו, ונשארנו בבוקר, נשארנו, לי לא היה לאן ללכת, היו עוד שלושה בחורים שלא היה להם לאן ללכת, ונשארנו בתוך הבית הזה, חיכינו מה שיהיה. כל אותו חורף, עכשיו אני אספר בראשי פרקים, הסתובבנו בחוץ ביערות, אכלנו מהחזירים, היינו, הוציאו את האוכל לחזירים, היינו יוצאים ולוקחים להם קצת אוכל ואכלנו, אם היינו פוגשים, היינו מתחפכים בתוך שניים, בתוך הרימות קש, שהיו בשדה, כשפגשנו, כשהלכנו לנחל ופגשנו ערימות חציר, אז זה היה הרבה יותר טוב להתחפר בתוך החציר, כי החציר הוא יותר רך ויותר צפוף ואז היה יותר חם, ולא יצאנו כמעט שבוע ימים, לא אכלנו, כשהיינו יוצאים, או יוצאים ולאכול, היינו צריכים לצאת כשירד שלג בשביל לטשטש את העיפות. אחר כך פגשנו את הפולני הזה לקראת אביב, ואת אחותי אחר כך גם כן, וקיבלנו נשק, והתחברנו מרוצים, ונצאנו, עשינו פעולות בשביל לעזור ליהודים שהיו.
בוקר טוב לכל הבאים. נעים לראות את כולם פה במפגש חברתי מקסים. נקווה שאנחנו נוכל עוד למשוך כמה זמן גם עם זה. קודם כל אנחנו רוצים לאחל שנה חדשה, שנה אזרחית חדשה לכולם. הרבה בריאות, פחות אלימות במעגל הפנימי שלנו ובמעגל החיצוני נקווה. ושימק היום איתנו עם הסיפור האישי שלו, אז אני נותנת את הרשות הדיבור לשימק, ובהצלחה לכולם. בוקר טוב, שלומית, קיבלתי לשלומית 50 דקות בערך, 50 דקות. לא שומעים שמריהו. לא שומעים? די לצאת קצת להגביר. שמריהו, דברת? קיבלתי לשלומית כ-40-50 דקות, מספר לכם על מה שעבר עליי במשך 6 שנים, כמעט 5.5 שנים. של המלחמה. כמובן, אני אשתדל מאוד מאוד לקצר, ואם לא אספיק, אז אתכם הסליחה. במפגש הבא. אז כשהגרמנים פלשו לפולין בראשון בספטמבר 1939, עוד לא מלאו לי 15 שנים. אני גרתי אז בוורשה ביחד עם ההורים. אנחנו לא היינו ורשאים, אפשר להגיד, לא היינו ורשאים. אף אחד מאיתנו לא נולד בוורשה. אנחנו באנו לוורשה אחרי אבא שהוא עבד בוורשה. אנחנו מוצא שלנו, נולדנו כולנו בעיירה קטנה, 130 קילומטר מזרחית, דרומית מזרחית מוורשה, קוץ. העיירה ששם גרו כ-5,000 תושבים, זה העיירה צדה, והיו חצי יהודים וחצי... חצי יהודים וחצי פולנים. דבר שכשתפסה אותנו מלחמה, היינו אבא ואימא, אחותי הגדולה ממני, והיה לי עוד אח גדול שהוא גייסו אותו שבועיים לפני זה, הוא היה בחיל פרשים. ושלחו אותו ביחד עם הגדוד למערב פולין, לגבול גרמניה. הגרמנים שמיד בהתחלה, באותו יום התחילו להפציץ את ורשה, ובעיקר הפציצו את הרובע היהודי. ובמשך חודש ימים ורשה הייתה מפצצת, פולין כבר לא הייתה קיימת, הייתה מחולקת בין ברית המועצות ובין גרמניה בהסכם ריבנטרופ-מולוטוב, וברית המועצות קיבלה את כל האזור המזרחי וגרמניה את כל יתר פולין. ובוורשה פשוט לא נכנע, כל הצבא, הממשלה ברחה דרך רומניה לצרפת ואחר כך ללונדון,
ולא היה מי שיקנע בוורשה, אז הגרמנים הפציצו ואחר כך גם הפגיזו בתותחים, והיה צבל רב בוורשה באותו זמן, האוכל נגמר, המים לא היו, חשמל לא היה, וישבנו במרתפים יומם ולילה, וכשצריך היה לשאול, צריך היה ללכת לביצלה, לנהר, ירדנו נדליים בשביל להביא מים. עשינו את זה אני, כמובן, והיה לי בן דוד שהוא עבד בוורשה והוא גר אצלנו. מבוגר ממני בשלוש שנים, וביחד היינו הולכים מביאים מים, ואנשים, מה שכן היה בוורשה, היו הרבה צבא שנסוק, והיו הרבה סוסים, כי הצבא הפולני לא היה מונע, היה מונע על ידי סוסים, ובוורשה היו הרבה סוסים, ההפגזות וההפצצות הרגו את הסוסים, ואנשים ישפו וחתכו בשר מהסוסים בשביל לאכול משהו. כעבור חודש ימים, ורשה נכנעה. מישהו תפס יוזמה והודיע, הוציא דגל לבן, ואני חושב, אני לא יודע מי זה היה, וורשה נכנעה, השתרר שקט, ואז הלכנו להביא מים, הבן דוד שלי ואני, וראינו שאנשים הולכים, רצים עם סקים על הגב. שאלנו מה זה, אז אמרו, הראו לנו איפה, ואמרו שזה אורז. היו מחצנים על הביצלה, על הנהר הגדול, היו מחצנים של מזון, שהיו מביאים מחוץ לארץ, והם בספינות היו מביאים דרך הביצלה לוורשה, וזה היה סגור במשך כל ההפצצות, בחודש ימים היה סגור. אנשים פרצו את זה, ואנחנו גם כן נכנסנו פנימה, וכל אחד לקח שק אורז והבאנו הביתה. בצמחה גדולה, הלכנו שוב פעם, כבר לא הבאנו מים, הלכנו שוב פעם ואנשים רצו עם צקים נייר, צקי נייר ומשהו בתוך הצקים, שאלנו מה זה? אמרו לנו שזה קמח. אז רצנו, תפסנו כל אחד צק, הגענו הביתה, אמא רצתה לעשות בצק, והתברר שזה גבס. אז הלכנו שוב פעם ואמרו שבשדה לא רחוק משם יש תפוחי אדמה. הלכנו ושם במקום תפוחי אדמה מצאנו רימונים שהצבא התפרק, אז פירקו את הרימונים, הייתה הרימה של נפצים והרימה של רימונים. הרימונים היו דומים לתפוחי אדמה, הרימונים הפולניים. אז אמרו שזה תפוחי אדמה. באותו יום נכנסו הגרמנים. אחרי שהשתרר השקט, נכנסו הגרמנים. הגרמנים מיד התחילו להתנכל ליהודים. קודם כל סימנו את היהודים, הוציאו הוראה שכל יהודי חייב לענות סרט רחב עם מגן דוד כחול על שרוול של יד ימין, כי הגרמנים לא הבדילו בין פולנים ויהודים, הם רצו לדעת מי זה יהודי בשביל להתנכל בו, הם תפצו, התחילו לתפוס לעבודה יהודים ברחובות, וכשלא הספיק ברחוב, אז נכנסו לבתים הסמוכים והוציאו אותם והכריחו אותם לעבוד
עם מלכות ועם גזיזת זקנים לאנשים זקנים, ולא כל כך גזיזה, אבל גם לעתים קרובות מאוד אני ראיתי גזזו עם האור. ומי שלא יכול היה לבוא, אנשים היו מריצים אותם עם ה... פינו את ההריסות מהחובות שהם יוכלו לבוא במצאיות ומכוניות, כי ככה הם באו ברגל, אי אפשר היה לנסוע ברחובות. וזרזו את הנשים, את העובדים, הוציאו הוראה שכל היהודים חייבים למסור את כל המתכות העיקרות, זהב, כסף ונחושת. וגם פרוות, כל הבגדים שיש להם פרוות מיד צריך היה למסור, ועל כל דבר עונש מוות. אם לא, אם ימצאו אצל יהודים אחת ממה שהוא צריך למסור, אז עונש מוות זה לא משפט. והם ראו, הם מיד ארגנו יודנראט. יודנראט הוא היה גם בשבילם טוב, וגם בשביל יהודים הוא היה טוב. הם לא שיתפו פעולה, קיבלו הוראה מגרמנים, והם היו צריכים לבצע. ובשביל לבצע, הקימו אורדנדים, זה סדרנים. זה כמו משטרה, אבל בלי הכוח של המשטרה. אגף המשטרה הפולנית כולה שיתפה פעולה עם הגרמנים. מיד מההתחלה שיתפה פעולה עם הגרמנים. והתחילו מיד גם לבנות את הגטו. לבנות את הגטו, זאת אומרת, החומות של הגטו. בנו חומות גבוהות, ולמעלה שמו שברי זכוכית, ועל זה עוד גרמושקות של חוטי תאי. ככה שלעבור את החומות זה היה בלתי אפשרי. זה היה בחורף, סגרו את הגטו. כשסגרו את הגטו, השתרר רב ש... ממש לא היה מה לאכול. החנויות היו סגורות עוד מקודם, ולא היה איפה לקנות, שום דבר לא היה איפה לקנות. באופן פתאומי סגרו את הגטו. לפני זה עוד אפשר היה לצאת לחנויות של לרוב הארי הפולני ולקנות משהו, וגם בגטו עוד לא היו מבריחים, המבריחים עוד לא התארגנו ולא ידעו איך להביא משהו, ככה שגם שוק שחור לא היה. אנשים מתו ברחובות כמו... קשה להגיד על אנשים כמו זבובים, אבל היו... מתו ברחובות, מתו בבית, אי אפשר היה חורף כבר, ואי אפשר היה להוביל אותם לבית כפרות. אנשים היו מוציאים בלילה, כשמתו גם ביום, את המתים לרחוב, שמים על המדרכה, מחצים עם משהו, וככה היו שוכבים עד שבאו מהיודנראט ועם עגלות, עם סוסים, והמיצו את כולם, הביאו לבית כפרות וקברו אותם בכפרים המוניים. אני אצ...
אצלנו גם כן היה רעב בבית. מה שחילקו, קיבלנו אמנם כרטיסי מזון, אבל בכרטיסי מזון לא היה מה לקנות ולא היה איפה לקנות. אבל מה שכן היה, פעם בשבוע קיבלנו לחם. רבע קילו לחם על בן אדם, אנחנו היינו ארבע, קיבלנו לחם. הבן דוד שלי לא קיבל, רק אנחנו. לא, הבן דוד שלי כבר לא היה איתנו. לפני שזרקו את הגטו, הוא חזר לקוץ. ואמא חילקה את הלחם הזה, זה היה לחם קטן, אומנם קילו, אבל קטן, כבד, קשה, כמו חימה. ואמא חילקה לארבע חלקים, כמובן שלי ולאחותי, אנחנו קיבלנו את החלקים הגדולים יותר, וההורים את החלקים הקטנים יותר, וגמרנו את זה בו במקום, זה היה לי כל השבוע. מה שעוד הציל אותנו, זה האורץ שהבאנו, ואחר כך גם לא כל כך השתמשנו, שמנו על הבוידם, ועל הבוידם, אז הורדנו אותו, אצפנו אותו מהבוידם, וישבנו, ישבו אמא ואחותי, וגם אני בהתחלה, וביררנו גרגיר, כי זה היה מורף עם הפרשות של עכברים, וגם עכברים אכלו אותו, וביררנו, ואמא עשתה ככה, משלה משהו, תמיד מצהירים משהו יצא, איזשהו מרק, ופעם ביום היינו אוכלים את זה. ובינתיים התחיל שוק שחור, איך זה היה? המבריחים מצאו מקום איפה שהרוב היהודי גובל עם הרוב הפולני. והבתים גבלו אחד עם השני, ואפשר היה לפתוח שני קירות ובתוך בית של פולנים ובית של יהודים, לפתוח שני קירות, ואפשר היה להעביר מזון. זה אומנם היה יקר מאוד, כי היו הרבה שצריכים היו להוריד, לקבל עבור זה כסף, וגם המשטרה הייתה צריכה לדעת, לשתף פעולה, וזה לא היה לפי יכולתנו, כי אף אחד לא עבד מאיתנו, והכל נגמר, גם הכסף נגמר עוד קודם. ואני התחלתי לצאת לעבודה. איך לאיזה עבודה? היהודים הייתה הוראה שכל יהודי בגיל עבודה צריך לתת עבור הגרמנים שלושה ימים בשבוע. שלושה ימי עבודה. והיו אנשים שהיה להם כסף, ואני קיבלתי תשלום עבור זה, והלכתי במקומם. אני עוד לא הייתי חייב לעבוד. ואבא כבר לא צריך היה לעבוד, הוא היה בן 60 ומשהו, וזה היה עד 60, ומ-18 אני כבר הייתי בן 15 ומשהו בזמן הגטו, והייתי מקבל כסף עבור זה שהלכתי לעבודה במקום על הכרטיס של האנשים ששילמו לי. היו עבודות שונות, אנחנו היינו מתייצבים מוקדם בבוקר, עוד היה חושך ביודנרט, איפה שהיודנרט היה לי חתיכה די גדולה, חצי שעה ללכת, והיו באים גרמנים עם מצאיות, והיו לוקחים אותנו לעבודה. עבודות היו שונות, היו למשל
במרכז מזון, שהמזון היה מגיע בשביל הצבא, לא בשביל האנשים, בשביל הצבא היה מגיע ברכבות, ואנחנו פירקנו את זה, והיינו מכניסים למחצנים, והיו, אחר כך היינו ממיסים על מצליות שהיו מובילים את זה לצבא. וכשהיה לנו מזל ואיזה צק היה מתפורר, אז לקחנו כמה קצת, כל אחד קצת לכיס, וכך היינו מביאים בתוך הכיסים הביתה קצת מזון אפשר היה להביא, אם הגרמנים לא חיפשו. לפעמים הם היו מחפשים את זה בהתחלה, הם הסכימו שנוציא את הכל בחזרה, אבל אחר כך מי שהיה לו, מי שתפסו, היו לוקחים אותו למקום אחר, וכבר לא ראינו אותם יותר. עבדתי, אחר כך עבדתי בשדה תעופה הפולני, שהיה פעם, והוא היה לרשות הצבא. והיינו פורקים גם כן, גם מזון וגם פחם, הרבה פחם היה מגיע בשביל להציק את התנורים לטייסים, ולפעמים החזיקו אותנו יומיים כי צריך היה לפנות את המצילות, והיינו עובדים מוציאים פחם בידיים את הגדולים, אחר כך בצוף עם עיתים על מסעיות, ואחר כך פורקים את המסעיות במגורים של החיילים ואיפה שצריך היה. קיבלנו מכות, וכמובן, כי זה היה תנוק שלהם להרגיש ליהודים. והמצב הלך ונעשה כל פעם יותר גרוע, פרץ טיפוס, מגיפת טיפוס, כל הגטו היה חולה, גם אנחנו היינו כולנו חולים, והתאוששנו, אבא לא התאושש, ולילה אחת נפטר. אני לא יודע אם זה מהטיפוס שלא התאושש או מרעב, ולא הוצאנו אותו למדרכה בחוץ. הבאנו, לקחנו את השכנים, עגלה קטנה, מגלגלים קטנים, ושמנו אותו על עגלה, הלכנו איתו ברגל עד לבית קברות, זה מרחק של כמה קילומטרים. כל רחוב פרנצ'ישקנסקה, ואחר כך נלפקי וגיישה, עד לפופובה, מי שהיה בפולין, עד לבית קברות היהודי. וכי את היהודים שעצפו בעגלות היו קוברים במגרש, היה, על יד בית הקברות היה פעם מגרש כדורגל, ושם היו הכפרים ההמוניים, ואנחנו הבאנו את אבא לתוך בית הקברות, שם היו כמה כפרים מוכנים, שהיו כבר מוכנים, שהכינו אותם, וקברנו שם. והגענו למסקנה שאנחנו חייבים לברוח מהגטו, כי אנחנו בקושי כבר החזקנו ממש. אני אקצר, והיה לנו, כשגרנו בקוץ, היו לנו שכנים טובים, אנחנו גרנו מחוץ לעיר, איפה שהפולנים, היהודים גרו במרכז העיר, ומסביב גרו הפולנים. היו לנו גם שדות מסביב לקוץ. הייתה משפחה שהיינו איתה מיודדים, ושם היו שני בנים. אחת למד בוורשה באוניברסיטה לפני המלחמה, והיה מתארח אצלנו.
והוא היה חבר, חבר של, חבר של האח, חבר של החור, ואני עוד הייתי קטן, ויום אחד הוא בא, הוא הגיע בגטו אלינו הביתה. איך הוא הגיע בגטו אני לא יודע. אני רק יודע שבהמשך הזמן אני ידעתי שהוא במחתרת הפולנית. בהמשך הזמן כשהייתי בפרטיזנים אני פגשתי אותם פעם, והוא היה מפקד של פלוגה של ה... של האק, מי שיודע, זה הצבא, בתרגום חופשי, זה האק, זה הצבא הארצי. ולהבדיל מ-AL, שזה היה צבא העם, שזה היה שייך למפלגות השמאל, מפלגות השמאל ארגנו את זה, ואקה ארגנה הממשלה שישבה בלונדון. לא אספר את הסיפור הזה עם הממשלה, שהיא גם ארגנה צבא בברית המועצות, ואחר כך הוציאו אותם, התנגשו בראש הממשלה, שהוא הבטיח לסטלין שהצבא יילחם בברית המועצות, והתנגשו בראש הממשלה הפולנים בעצמם. זה בחוץ, בלונדון. והוציאו את הצבא, גנרל אנדרס הוציא את הצבא מברית המועצות, והם הגיעו אפילו ארצה, בדרך לאיטליה, ללחם ביחד עם בני הברית. אז הרוסים, הסובייטים הקימו צבא אחר, צבא העם, שהוא נשאר בברית המועצות. וגם פרטיזנים פולנים שהיו תחת הפיקוד של אותו צבא של בברית המועצות. אז כנראה שלא ידענו, בהתחלה לא ידענו איך הוא הגיע, והוא גם אמר לנו שלפי מה שידוע לו, אם לא נעזוב את הגטו, אז אנחנו כולנו לא נחיה. הוא הציע לנו לעזור בעזיבת הגטו. את האימא, הוא אמר לנו איפה שיש מקום שאנשים עוברים שם, כמו שבמקום כזה שהמבריחים היו מעבירים את המזון, אז גם אנשים היו יוצאים שם וגם נכנסים. הוא נכנס למקום כזה, ואם אנחנו מכרנו עוד כל מה שנשאר לנו, הרבה כבר לא היה לנו, והראשונה יצאה אימא במקום כזה, והוא לקח אותה לרכבת, והיא נסעה ברכבת מזרחה, בקוצק לא הייתה רכבת, משם הלכה ברגל והגיעה לקוצק. השני זה אני הייתי, והוא גם באותו יום הוא קבע איתי כשהוא היה עצמי. קבע איתי ש... ככה, בוורשה היו טראמים, אתם יודעים מה זה טראמים, פגשתי. וכמובן בגטו לא היו טראמים, זאת אומרת, הפסיקו את התחבורה. רק טראם אחת שנסע מהרובעים הפולניים לרובע המזרחי הפולני ולתחנת רכבת המזרחית, היה מוכרח לעבור דרך הגטו, לא הייתה לו דרך אחרת. אז בכניסה לגטו היה עולים שוטרים פולניים, היו סוגרים את הדלתות ונכנסים פנימה.
לא עומדים, זאת אומרת, על יד הדלתות, ולא נותנים, מישהו תפץ על התחם, לא נתנו לו להיכנס. והוא אמר לי שביום מסוים, יום זה וזה, בשעה כזאת וכזאת, במקום זה לא רחוק היה מאיתנו, בסיבוב, השוטר שעמד את הדלתות, ייכנס פנימה, ואני צריך לקפוץ על התחם ולהיכנס. וככה זה היה. אני חיכיתי עם אחותי, והיא נשארה, לא היא, רק אני הייתי צריך. הוא שילם כנראה לשוטר הזה, ואני ראיתי איך שהשוטר נכנס פנימה, קפצתי, פתחתי את הדלת, נכנסתי, ואז יצא השוטר בחזרה, סגר את הדלת ושאל מה קרה פה, מה קרה פה. אבל אני נכנסתי פנימה, התיישבתי ונדברנו שבאזור הזה, איפה שמחוץ לגטו, אני צריך להגיע לפארק, היה שם הפארק, ובספסל מסוים, להתיישב על ספסל, והוא כבר ימצא אותי. בינתיים, כשירדתי, אני ראיתי שאחת מהנוסעים מסתכל עליי, בחור צעיר, מסתכל עליי כל הזמן, לא מוריד עין, וכשירדתי, הוא ירד אחרי, בתחנה הראשונה, ירד אחרי, והתחיל ללכת אחרי. אני הגעתי, הלכתי מסביב, אז הגעתי לתחנת רכבת, נכנסתי בדלת אחת, ושם היו הרבה אנשים, יצאתי בדלת אחרת, והוא איבד אותי. חזרתי לפארק, התיישבתי, והבחור הזה הגיע עם אופניים, לקח אותי על הרמה, אתם יודעים מה זה רמה. וככה הסיע אותי 80 קילומטר. 80 קילומטר, כי אני לא יכולתי להציע אותו, אני הייתי חלש. וכן, הוא נתן לי סנדוויץ', עוד בפארק נתן לי סנדוויץ', ואחר כך לא יכולנו אפילו לעצור, כי הצבא הגרמני הלך בכיוון מזרחה. הלכו טנקים וחיילים וסוצים ועגלות ומצאיות. הם הלכו בצד ימין ואנחנו נסענו בצד שמאל על הכביש. כל הדרך מזרחה שנסענו מזרחה, הצבא הגרמני הלך על ידינו ואנחנו לפנות טרף הגענו לצומת דרכים. הוא אמר לי שבכיוון אחד הוביל לתחנת רכבת, הכיוון השני זה לקוצק, שמאלה לקוצק. היה לי עוד 40 וכמה קילומטר להגיע לקוצק, כבר היה חושך. והוא נסע, הוא אמר שהוא נוסע לקבל את אחותי ברכבת. ועצוב היה גם להיות, היה עוצר בדרכים, גם בכבישים, ואני התחלתי ללכת, היה כבר חושך, ראיתי מצד ימין היו שני בתים, מצד שמאל בית אחת, החלטתי להיכנס לבית האחת שהיה, נכנסתי, פתחתי את הדלת, אני זוכר את המקרה הזה, אני מוכרח לספר. אני נכנסתי, ישב איש אחד על יד שולחן ממול לדלת ואכל ארוחת ערב, אכל משהו, זה כנראה היה ארוחת ערב, ואני שאלתי אותו. אבל לפני ששאלתי, ראיתי על השולחן, היה לחם גדול, כזה לחם כפרי גדול, שהוא פרס ממנו
כמה פרוצות והוא אכל, ואני דיברתי איתו והסתכלתי על הלחם, לא יכולתי להוריד את העיניים מהלחם. וביקשתי ממנו, כמובן שהורדתי את הסרט עוד לפני שקפצתי לתחם, והייתי בלי סרט, אבל הוא כנראה הבין מזה, והוא לא אמר כלום, לקח סכין גדולה וחתך לי חצי מהלחם הזה, זה היה בטח איזה קילו וחצי, ולקח ספל, זה לא היה ספל, מפח שהם יוצקים, מוצאים מים מדלי ויוצקים את זה, היו לי שתי, אני זוכר שתי אוזניים, אחת על יד השנייה, שגם ילדים יכולים להוציא את המים, לצק את מים, ומילא אותו חלב, ונתן לי את הלחם ואת החלב, והוא אמר לי שילך לסן, אבל בבוקר הוא קם לפני שהשמש זורחת, לפני שהשמש עולה, הוא קם והוא אומר, כשאני אקום, אני לא רוצה שתהיה פה כבר. לא רוצה לראות אותך. ואני לקחתי את הלחם ולקחתי את החלב הזה והלכתי לאסם ולא עצמתי עין. אני אכלתי מהלחם וכל פעם אמרתי שאני את היתר אני משאיר ולא יכולתי לרדם ואכלתי שוב עד שגמרתי את כל הלחם. וכשגמרתי את הלחם היה כבר התחיל כבר ויצאתי והורדתי את הנעליים כי היו לי נעליים עם צוליות מעץ כי מכרתי את הנעליים שלי למישהו שהיה לו כסף ואני קניתי נעליים עם צוליות עץ וגם אי אפשר היה ללכת בנעליים כאלה, היה קשה ללכת כי הם לא היו גמישים, זה לא אור אבל גם רציתי לראות כמו כפרי והורדתי את הנעליים והלכתי התחלתי ללכת לקוץ, קנחתי כמה פעמים בדרך, הייתי חלש ולפנות דרך הגעתי לקוץ. כשהגעתי לקוץ בדיוק נכנסתי וראיתי עומדת משאית וחיילים עם יהודים על המשאית וחיילים תופסים בבתים, בדלתות ותופסים יהודים. הגעתי אותי הם בכלל לא הסתכלו עליי, הייתי גם קטן וגם לא היה לי הסרט שהם הכירו את היהודים לפי הסרט הזה. והגעתי למשפחה, לדודים, דפקתי בחלון והם היו סגורים כי כל הגברים היו בבוידים בתוך מחפואים כאלה, הם סדרו להם מראש ולקחו אותי גם כן לשם ושכבתי עד הבוקר. בבוקר אמרו לי שנתנו לי לאכול ואמרו לי שאסור ליהודים זרים להיות בקוץ וגם אמא לא בקוץ. הייתה להם בת אחת שהתחתנה עם יהודי שהיו לו אדמות באחת הכפרים 10 קילומטר מקוץ ואותם עוד לא גירשו. אז אמא הלכה לשמה וגם אותי קיבלו, נתנו לי בת אחת קטנה בגילי ולקחה אותי והיא גם כן הולידה את הנעליים וגם אני והלכנו, עברנו נחל לא קטן, והגענו לכפר הזה, למשפחה, ושם פגשתי את אימא, והם
אמרו לי שגם אני לא יכול להיות פה וגם אמא לא. אף אחד לא ידע, אמא הייתה מוסתרת, הייתה בבית, אבל שמישהו, אם מישהו דחק, אם מישהו ראו שמישהו בא, אז הייתה מתחבאת. והם סדרו לי, הוא הלך באותו יום, וסדרו לי מקום עבודה אצל עיקר, והעיקר הזה ידע שאני יהודי, אבל בכפר לא ידעו. ואני עבדתי אצלו כל הקיץ. היה לי טוב, עבדתי, קיבלתי אוכל, רק אוכל, לא שילם לי שום דבר, ולא, אפילו לא הלכתי, אסור היה לי ללכת ליהודים, זאת אומרת לאימא, שלא ידעו שאני מתחבר עם יהודים. ובהתחלה הייתי רואה בקר, גם של העיקר וגם של השכנים. אחר כך עשיתי כל עבודות. היה לו בן בגילי ועבדנו יחד. טוב, לא אספר את הקורות שם, אני בפצח על זה. בחורף, הגיע החורף, והודיעו הגרמנים שכל היהודים מהאזור, אפילו מהכפרים, צריכים לבוא לקוץ. ואז הלכתי יחד עם אמא ועם המשפחה שהייתה, הלכנו לקוץ בשלג, בנעליים אלה שהיו לי, הייתי דורך והייתי אוסף שלג, גדל ברגל אחת, ברגל שני, וזה היה 10 קילומטר הליכה, בקושי הגעתי, לא יכולתי להוריד את הנעליים. ובקוצק הייתי מוכרח לעבוד, כי כל היהודים בקוצק עבדו, לא היה גטו, אבל עבדו ביערות, עבדו בכל מיני עבודות, לי סדרו מקום עבודה ביער, הייתי קם בבוקר, יוצא ליער, היו שם עבודות שונות, גם במנסרה וגם בעקירת עצים וגם בטיפול בעצים, כי זה היו יערות שתולים, היו בכל מיני גודל וגם היו עוקרים אותם בשביל מובילים למנסרה, ועושים לוחות, והכל בשביל הגרמנים כמובן. אני עבדתי באיסוף השרף, היינו אוספים את השרף מהעצים שמיועדים, העצים גדולים שהיו מיועדים לעקירה, ואוספים אותם בחביות, והגרמנים היו לוקחים אותם. וכעבור, זה היה בחורף, באביב התחילו לקחת יהודים לטרבלינקה. כמובן שגם ככה פה ושם באו פתאום גרמנים, היו גרמנים חיילים בקוץ, ז'נדרמריה, אס-אס, אבל היו באים מבחוץ גרמנים, מערים אחרות, והיו תופסים יהודים, פעם 200 יהודים, פעם 300 יהודים, והיו מובילים אותם מחוץ לעיר, והורגים אותם, קוברים קבר גדול והורגים אותם. לא פעם יצא לי לברוח מדבר כזה, ואז התחילו להוביל לטרבלינקה יהודים. בקוצק, אמרתי, כבר לא הייתה רכבת, אז היו מגייסים עגלות של הפולנים, עם איתם ביחד, זאת אומרת, עם נהג עגלה, גם כן, ו...
והיו מושיבים את היהודים, היהודים היו מתייצבים בכיכר העיר, והיו עולים על העגלות בלי שום דבר, מזוודה אחת, כל יהודי יכול היה לקחת מזוודה אחת, והובילו את היהודים 30 קילומטר שהייתה שם רכבת, אבל לא תמיד ישר היו מובילים אותם לטרבלינקה, כי לא תמיד הייתה רכבת בנויה. אבל שם היה איפה, שם היו בתים שכבר הוציאו את היהודים, והיו משאירים אותם שם בבתים עד שהגיעה רכבת. בקוצק היו חמישה משלוחים, כי אי אפשר היה לגייס כ-2,500 אנשים רכבת, עגלות. אז היו, עשו חמישה מחזורים. היודנרט סידר את המחזורים והודיע ליהודים האלה שצריכים להתייצב. המשפחה שלנו, זאת אומרת, היינו אימא ואחותי ואני, היינו במחזור האחרון. זה היה כבר סתיו, זה לקח כל הקיץ, כי זה וזה היה סתיו, אני זוכר אחרי יום כיפור, לא התפללנו, אבל זה היה יום אחרי יום כיפור. היינו אמורים להתייצב, אחותי לקחה אותי בערב ואמרה לי שלושה דברים, שאני נשאר בקוצק עוד כמה ימים ללמוד כ-20 אנשים צעירים בשביל לאסוף את כל הרהיטים של היהודים, הרהיטים שהם הגרמנים רוצים אותם לאסוף אותם בשביל לקבור את כל המתים, כל ההרוגים שיהרגו הגרמנים. ואחרי זה היא אמרה, אמורים להוציא אותנו להורג, אבל היא אמרה שאני אברח לפני זה, ואצל יש מקום שאימא תהיה שם במרתף, ועוד אחת תהיה איתי שהוא יודע שזה אצלם בבית המרתף הזה, ואני אברח איתו ונגיע למרתף הזה. ככה היה, התייצבנו כולנו, אני עמדתי על יד ראש יודנרט, כל העצמים האנשים האלה עמדו על יד ראש יודנרט, והגרמנים התרוצצו, ומי שלא עלה על עגלה בזמן ירו בו, וככה היו כ-20 או 30 יהודים הרוגים. אחר כך בא המפקד של הז'נדרמריה הזאת, בא, התחיל לדבר עם הראש יודנרט, הוציא אקדח והרג אותו. על ידי הוא נפל. זה היה איש מבוגר עם זקן, נפל על ידי. ולקחו אותנו לעבודה, התחלנו קודם באיסוף המתים, ואחר כך קברנו אותם, זה כבר לקח את היום, ואחר כך למחת התחלנו לצוף את הרהיטים, וכעבור כמה ימים בא אלינו המפקד הזה, שהוא ראיתי איך שהוא הרג יהודים במו עיניי על ידי, ואמר לנו, מחר בבוקר באים מבחוץ ז'נדרמים והם יהרגו אתכם פה, מוציאים אתכם להורג. הוא אומר ככה, עוד רבע שעה אני אקח את השומר, זה היה בערב, ו...
ומי שרוצה לברוח יכול לברוח. מי שישאר כמובן יוצא להורג מחר. ואנחנו כמובן ברחנו, היה לנו כאילו, היה לנו לאן לברוח, והלכנו, הגענו למרתף הזה, זה היה מרתף בתוך בית של יהודים, שהם כבר לא היו, לקחו אותם לטרבלינקה, ולא היה אף אחד שהוא ישמור על הבית הזה, אבל המרתף היה מוצווה, ודרך, מתחת למדרגה היה לוח שעם סימן מסוים ליהודים שישבו במרתף, הם פתחו את המרתף, כי הבחור הזה שהיה איתי, שאני הייתי טוב בעצם, הוא ידע את הסימן, והגענו, הכניס אותנו פנימה, קודם כל אמא התנפלה עליי מיד, לקחה אותי על ידה, ושם היו, זה היה מעטף לא גדול, לח מלבינים מתחת לבית, וישבו שם קרוב ל-20 יהודים, בסביבות 20 יהודים ישבו. ילדים לא היו, הייתה ילדה אחת קטנה עם אבא שלה, שהוא יחזיק אותה ולא נתן לה, לא נתן לה. אם היא בכתה, אז הוא היה סותם לה את הפה. והמרתף הזה, הכינו אותו מזמן, כי לא ידעו מתי יהיה צורך, והכינו לחם. זה הכל מה שהכינו, לחם ומים. והלחם כבר היה, כשאני הגעתי, הלחם כבר היה מופש, וכבר כמעט עזל. והמים היו גם כן מאופשים, כי המרתף היה לח, הכל על הקירות היה לח, וגם היו 20 יהודים בתוך מרתף כזה, ורק מהנשימות שלהם, ואני שכבתי שם על יד אמא, אכלנו שריות לחם מאופש, ורצינו לשתות, ולא היה מה לשתות. שכבתי 6 שבועות, ואני שכבתי על יד המדרכה, שמעתי אנשים עוברים במדרכה, והם חופשיים, ואנחנו שוכבים פה, ומה מצפה לנו? רק מוות. ואני חלמתי איך אני רוצה למות. אני רוצה לצאת וללכת לנהר שעבר את קוץ, ולטבוע, אבל לפני זה לשתות ולשתות ולשתות, ולא היה אכפת לי שאני לא אכפת. והיה שם אחת היהודים שהוא כאילו היה המנהל של המרתף, והוא החליט שצריך לצאת, במילא מחכה לנו מוות. צריך לצאת ולקנות לחם. קודם כל להביא מים. והפור נפל עליי, כי אני, אותי לא הכירו כל כך בקוץ, כי הייתי בוורשה, ובזמן שהייתי בקוץ, הזמן לא ארוך, והיהודים, אסור היה להם להגיע לאזור הפולני, רק בתוך מרכז העיר, ככה שהפולנים לא הכירו אותי. ולקחו אותי, וקצת רחצו לי מיתרת המים שהיו, מים מאופשים, רחצו אותי, כי הייתי במרתף מלוכלך. וגם גילחו, היו לי קצת צערות, גילחו אותי. איך גילחו? לקחו סכין, השחיזו על הלבינות שבקיר, וככה גילחו אותי. ונתנו לי קודם, בהתחלה, דלי אחת, והייתי צריך, בקוצק היו בעירות מים. לא היו מים בברזים, היו בעירות. בכל חוף הייתה בער, ואני יצאתי
אמרו לי איפה הבר, כי לא כל כך הכרתי את המקום. והלכתי, הגעתי לבר, זה היה הבר שמכה נמוך מעץ, עץ כבר עגולה, ועם מנלה ועם מוט כזה מעץ, שהשרשרת הייתה בשני דליים מעץ. אחת ירדה ואחת עלתה מלאה, ככה בשביל לחסוך זמן. ואני הלאתי דלי עץ מים, הוצאתי אותו, שמתי על המעקה בשביל לשפוך לתוך הדלי שלי, אבל לפני זה לא התאפקתי, הכנסתי את הראש ושתיתי, אני חושב, חצי דלי. הורדתי עוד פעם, הוצאתי את הדלי השני ומיליתי את הדלי פח שהיה איתי. זה היה לפנות טרף בשביל לא ללכת בלילה, כי בלילה כבר לא הולכים להביא מים. ולפנות טרף עוד עברו אנשים, אבל מעט אנשים. ואני, לא היה אכפת לי שאנשים עוברים ולא היה אכפת לי כלום. שתיתי ולקחתי תמיד, לקחתי דלי מים, חזרתי לתוך, כבר היה שלג. כשנכנסתי למרתף לא היה, כשהלכתי עם הדלי כבר היה שלג. בשלג היו גם עקבות, אבל היו הרבה עקבות. שם התרוצצו ילדים בתוך הבית הזה, ככה שהעקבות לא הפריעו. ראו כי טוב שהבאתי מים, שלחו אותי. טוב, אני הלכתי עוד פעם, הלכתי אחר כך לקנות לחם, ראו, למזלי הרע, מי שפיקט עלינו מטעם הפולנים על יוסף, הוא היה בחנות הזאת של לחם. ואני לקחתי את הלחם, ראיתי שהוא יצא בדלת אחורית, לקחתי את הלחם וברחתי, והבאתי לחם אחת. ואני סיפרתי מה שהיה לי, והם אמרו שיותר אסור לי לצאת. והחלטתי, אמא דרבנה אותי שאני אלך לאחותי, והלכתי עם הבחור הזה ביחד, הבחור שאח שלו גם כן היה באיפה שאחותי, והגענו לשם, לא יודע, איך לקצר, לא חשוב, שם ישבו בסביבות 50 יהודים בתוך מרתף, שלא היה מקום איפה להכניס יותר בן אדם אחת לו. ואני שכבתי במקום שרק יכולתי לשכב, כי זה היה מרתף, לא מובנה מרתף, מקום אחת, וביתר המקומות זה היה בגלל סלעים, אז הבית עמד על קלונסאות, והרצפה הייתה מורמת. שכבנו שם כשבועיים, ואחר כך המנהלים של המקום, היה להם נשק. שם היה מה לאכול, הם היו מביאים אוכל, היו יוצאים בלילה, היו מביאים אוכל עם הנשק, והם פגשו שם פולני, שהם הכירו אותו, שהוא ברח מהשבי והגרמנים חיפשו אותו, והוא הסתובב ביערות, והוא היה מוכן לקבל לצרה היהודים, הכין להם מקום בשני מקרים, ולקחו אותי ואת אחותי ועוד שתי משפחות, ואנחנו יצאנו לשם,
כעבור באותו שבוע, לקראת סוף השבוע ביום ראשון, גילו את שני המקומות, שני המרתפים הגרמנים. הוציאו את היהודים והרגו אותם. והרגו אותם ואנחנו, נודע לנו שזה ככה עיקר בא לספר לנו, ואנחנו פחדנו, הם ידעו איפה אנחנו היהודים, פחדנו שגילו איפה אנחנו, והתפזרנו כולנו. אני נשארתי, אחותי הייתה לפני זה, היא חלתה, אז הפולני הזה לקח אותה למשפחה שלו, לקח אותה לפני זה, עוד כמה ימים לפני זה, לקח אותה למשפחה, היא לא הייתה איתנו, ונשארנו בבוקר, נשארנו, לי לא היה לאן ללכת, היו עוד שלושה בחורים שלא היה להם לאן ללכת, ונשארנו בתוך הבית הזה, חיכינו מה שיהיה. כל אותו חורף, עכשיו אני אספר בראשי פרקים, הסתובבנו בחוץ, ביערות, אכלנו מהחזירים, היינו, הוציאו את האוכל לחזירים, היינו יוצאים ולוקחים להם קצת אוכל ואכלנו, אם היינו פוגשים, היינו מתחפכים בתוך שניים, בתוך הרימות קש, שהיו בשדה, כשפגשנו, כשהלכנו לנחל ופגשנו את הרימות חציר, אז זה היה הרבה יותר טוב להתחפר בתוך החציר, כי החציר הוא יותר רך ויותר צפוף ואז היה יותר חם, ולא יצאנו כמעט שבוע ימים, לא אכלנו, כשהיינו יוצאים ולאכול, היינו צריכים לצאת כשירד שלג בשביל לטשטש את העיפות. אחר כך פגשנו את הפולני הזה לקראת אביב, ואת אחותי אחר כך גם כן, וקיבלנו נשק, והתחברנו מרוצים, ונסענו, עשינו פעולות בשביל לעזור ליהודים שהיו. הם לא היו פרטיזנים, הם ברחו מהשבי, חיילים סובייטים שברחו מהשבי, הייתה שישייה שהם היו באותו אזור איפה שאנחנו היינו, אנחנו היינו ארבע, הם היו שישה, התחברנו איתם והיינו הולכים איתם ביחד ואחר כך לחוד, ככה שידעו העיקרים שיש מי שינקום אם הם ימצאו אותנו. אחר כך
יצאנו לפרטיזנים, ידענו שיש פרטיזנים מעבר לנהר בוק, כשהחצית התקרבה לאוקראינה, אז התקרבו גם הפרטיזנים, ואנחנו נסענו, לקחנו, זה היה חורף, לקחנו מסחלות עם סוסים אצל עיקרים, נסענו, פגשנו קבוצת פרטיזנים יהודים, היינו איתם יחד, הם הובילו אותנו למפקדה של הפרטיזנים הסובייטים. אחרי הפרטיזנים עשינו פעולות מה שעשינו, זה סיפור שלם, לפני עצמו גם. אחר כך היינו על שפת הוויסלה, אז, והיינו, הגרמנים היו אמורים להתקיף אותנו, התחפרנו, היינו 300 איש אז, כל הפרטיזנים, והתחפרנו, לפנות בוקר הגיעו טנקים, שישה טנקים היינו מתקרבים, היינו בטוחים שיהודים, פתאום צעקות, לא לראות, לא לראות, אנחנו מסתכלים טנקים סובייטים. כמובן עלינו עליהם, הוצאנו את האנשים, התחבקנו וגויסנו לצבא הסובייטי. וכיוון שהייתי פולני, כעבור איזה זמן הביאו אותנו לצבא הפולני שהתארגן במיידנק. במיידנק עוד אפשר היה לראות את כל הזוועות שהיו שם, היו צדות של כחוף עם אפר של יהוד, של אנשים שזיבלו אותם מהאפר, היו כחובים גדולים. זהו, אני אסיים בזה, אם תרצו פעם לשמוע. אבל שאלות, חברים, אם מישהו יש לו שאלות, אז זה הזמן. אנחנו נורא מצטערים שצמצמנו את הסיפור הארוך הזה, ששימק לבטח יש לו עוד הרבה מה לספר. אז בבקשה שאלות אם מישהו יש. מי יש? כן. קודם כל, מי שנקירי, והייתי פה בין המפרץ. ואני מכיר פה הרבה חברים שאני מסתכל על... וקודם כל אני חייב להגיד לך, אני ממש מתפעל מהזיכרון שלך, שזוכר כל כך הרבה פרטים. אפילו אנשים צעירים, אני לא יודע אם הם זוכרים מה שאתה זוכר. לא אפילו, בטוח. בטוח שלא. אני עכשיו סיימתי ספר טוב שיצא לא מזמן. לא שומעים אותך פה, בטוח. אני עכשיו סיימתי ספר טוב. אני אמור, אין בעיה. והספר אומר שעת האפס, אחרי מלחמת עולם השנייה, היה שם הפקר, אנשים חזרו לבתים, הבתים היו דפוסים, אוכל לא היה, סדר לא היה, לא הייתה ממשלה, לא היה שום דבר. אם אתה, אני רואה שהזיכרון שלך פורה, אם אתה זוכר משהו על התקופה הזאת, על השלב הזה שנגמרה המלחמה והתחילו החיים. אז אני זוכר הרבה, זוכר בדיוק מה שהיה, אבל זה סיפור לא... כתבת ספר על זה. אני יכול לספר על זה. יש קטעים, יש קטעים. אני משאיר לך להגיד את הפיקנטי. נכון. אני הייתי בלובלין, אחרי כל, אחרי הצבא הפולני, זאת אומרת, הייתי בצבא הפולני, הייתי ההוראה שפרטיזנים חייבים להתייצב לשירות הביטחון ולמשטרה. והייתי בלובלין, בשירות הביטחון, ואחר כך גם במשטרה. לחמנו גם נגד הצבא, הצבא המולדת, שהם הרגו יהודים ורוצים אחר כך, ולא חשוב, הגיעו, קודם כל, עוד לא נגמרה המלחמה, התחילו להגיע מברית המועצות יהודים שברחו
לאזור בזמן, בהתחלת המלחמה, היו ברחו לאזור הסובייטי, הרי חלק מפולין כבשו, לקחו הסובייטי. והגיעו ולא היה לאן להיכנס. אבל טוב, זה עוד לפני זה. קשה, אי אפשר לספר את זה. אני... מיד התחילה הבריחה. אנשים לא רצו לחזור לבתים איפה שהם גרו, כי היו דפוסים, לא היה להם איפה להיות, והפולנים לא כל כך קיבלו אותם בעין יפה, היהודים, והתחילו, התארגנו קיבוצים, קיבוצי עלייה, בפולין זה היה, והם גנבו גבולות והגיעו לצ'כיה, לאוסטריה, אחר כך לגרמניה, ומגרמניה התחילו בעלייה בית לעלות ארצה. זה בגדול. קודם צמצמתי, אני לא יכול מהמשפחה נשארה אחותי גם עם הלור עם הלור כשגילו את המרתק רק רגע אוקיי. אני חושבת שכל מילה שלי מיותרת. היה מאוד מאוד מרגש. אני לא רוצה לחזור על דברים של שריקי שאמר, או שריק, איך שאתה רוצה לקרוא לעצמך. זיכרון פנטסטי, יש לה הרבה מאוד עוד מה להוסיף. ואנחנו עוד ניפגש, עצם הפגישה עכשיו. קודם כל, שוב פעם, שנה אזרחית טובה לכולם והרבה בריאות, זה הכי חשוב, ותודה ענקית לשימי. איך אפשר? ברכית טובה לכולם והרבה ברכית טובה לכולם והרבה